איזה מודיעין היה לכם בשלב הזה? מודיעין היה יחסית דל. אני חושב שהפער המודיעיני המשמעותי שהיה זה שלא ידענו, לא הייתה תמונה של האובייקט. תמונה שלו לא ראינו, ידענו שם, היה לנו תיאור כללי שלו. הוא היה שמן עם זקן, 1.80 מטר. היה לנו איזה תיאור של פעיל 1.90 מטר עם זקן וקרח, לדעתי 90% מהחיזבאללה. אז איך מזהים? מזהים, אפשר לדעת לפי התנגדויות של בן אדם, אם הוא חלק או לא חלק, גם לפי רמת ההתנגדות. דברים שאנחנו רגילים אליהם מהפעילות בשטחים. מה שידענו באותו זמן על היעד זה שמדובר בפעיל חיזבאללה בכיר, שנמצא בשכונה מסוימת בפאתי צור. יש לנו אינדיקציה על איזה בית הוא נמצא, וגם אינדיקציה גבוהה, גם ספציפית באיזה דירה הוא נמצא. התמונה היא חד משמעית לא מלאה, היא חד משמעית לא מה שהייתי רוצה שהיא תהיה, אבל זה מלחמה. מבינים שהשכונה הזאת היא שכונה לא סימפטית. שכונה אומנם של אזרחים, אנחנו יודעים שיש שם פעילים של חיזבאללה, אנחנו יודעים שיש שם כוחות של צבא לבנון באזור. מבצע כזה בבט"ש, אני לא יודע אם מאשרים אותו, כוח קומנדו שייכנס לתוך שכונה בלבנון, עם ציר תנועה שרחוק מהים. נתוני הפתיחה שהיו, גם המודיעיניים, גם המבצעיים, זה נתוני פתיחה שהם לא בשלים למבצע חטיפה. מדברים על העיר השנייה בגודלה בדרום לבנון. ברור שמהרגע שאנחנו נוחתים בחוף ועד הרגע שאנחנו מגיעים למגע, אם אנחנו מסתבכים, אנחנו לבד. בגלל שזה היה מלחמה, אני חושב שההרגשה הייתה שאנחנו יכולים למתוח את הסיכונים שאנחנו לוקחים על עצמנו. נגיד ואנחנו בעת שגרה, כמה זמן לוקח לתכנן מבצע כזה? היה לוקח תקופה ארוכה מאוד, עם מודלים ותכנונים ארוכים, ומקרים ותגובות, על כל מקרה ותגובה אתה עושה אימונים, מספר חודשים לפחות היה לוקח לנו בשביל לעשות מבצע כזה, אבל זה ההבדל דרך אגב בין מלחמה ובין שגרה. אתה הולך בזמן מלחמה למקום שהוא מלא במחבלים. אתה בנחיתות, אתה מסתובב תחת בתים שיש בהם מחבלים. כל אזרח פשוט מהשורה, יש לו נשק בבית, וברגע שקורה משהו, הוא שומע את הירייה הראשונה, הוא לוקח את האפוד שלו ולוקח את הנשק שלו ויוצא החוצה. ידענו מההתחלה שהמבצע הזה מאוד מורכב. אנחנו בתור הלוחמים שיושבים למטה, מסתכלים על המבצעים ולפעמים נראים לנו קצת סרט הוליוודי יפה. הערכת שתהיה התקלות? כן, ברור. אתה לא הולך למבצע כזה מבלי שתהיה בו התקלות, אין דבר כזה. יוצאים באזור 6 בערב, לפי תכנון. עולים על הכלים. מגיעים צפונה, לילות קיץ, אין הרבה לילה, אז הזמן קצר. אני מפליג בעצם באחד מהכלי פיקוד ומנסה לנצל את הזמן הזה כמה שיותר ללמוד מה שאני צריך ללמוד בדרך. מילות דיווח ושמות קשר, כל המקרים ותגובות שיכולים להיות, וגם קצת על השכונה עצמה, כי אנחנו מכירים את הסוג מבצעים האלה, המודיעין יכול להשתנות. במבצע בסדר גודל כזה, אני כמפקד רציתי להיות בשטח. וזו הייתה דילמה. אני סומך עליהם ב100%, אבל אני חושב שיש פה גם ערך וגם את הניסיון שלכן אתה צריך להיות בשטח. זה נדיר שמפקד שייטת יוצא לשטח ממש בביצוע מן הסוג הזה? זה היה אחד מהמענים שנתנו לנו על קרב הקצר ועל המורכבות, שבסוף ירדנו כל שרשרת הפיקוד. הגענו בעצם מערבית ליעד, לנקודת טבילה. כולם ערוכים ומוכנים להניע את המבצע קדימה, לטבול, להתחיל שחייה. לא מאמינים אחד לשני שבאמת יאשרו מבצע כזה. אנחנו מחכים בעצם על הכלי לאישור טבילה.
ובעצם מקבלים בקשר שאין אישור טבילה, מסתובבים חזרה, מתחילים להפליג הביתה. הם יצאו לים, ואז הוחזרו בגלל אינדיקציה מודיעינית. מה זה היה? היו חסרים לנו מספר אינדיקציות על המיקום המשוער של האובייקט. ברגע שהבנו שאין בידינו את המודיעין הדרוש, הכוח חזר. חוזרים בחזרה, עולים במזח כל הלוחמים עם פנים מושחרות. בצוות אנחנו תמיד קצת מבואסים שדברים כאלה לא יוצאים לפועל. הרגשתי שאני רוצה להיות שם ולהשלים את המבצע הזה. יש לי איתות של לוחמי להילחם אצלנו ביחידה. אתה מחכה לרגע שיהיה לך את ההזדמנות. מודיעין יכול להקים ולהפיל מבצע, ולכן שינויים בהתאם להערכות מודיעין או אינדיקציות מודיעיניות קורה. לפחות מהצד החיובי, זה נתן לנו עוד את ה-24 שעות האלה. מקבלים אישור בעצם, ובשלב הזה יש את הרגע שהוא כל מה שחשבת ותכננת, this is it. זה המאני טיים. קופצים למים ומתחיל המבצע. אתה מבין שזה באמת קורה. אנחנו, שאנחנו קופצים למים, אנחנו טובלים את כולנו במים כדי להתעורר. אין דבר כזה להיות עם ראש יבש. התרגשתי והסתכלתי על הנקודה שלה אנחנו שואפים. מים חמימים, ים יחסית נוח, תסישה של שחייה. יש לנו סנפירים על הרגליים ומנסים לשחות ולעלות לחוף כמה שיותר מהר. בשלב הזה אתה רוצה להביא את הכוח בדיוק לנקודה שתכננו, שלא יסחו יותר מדי, כדי שלא נעלה על מקום שאולי מתוצפר. יש איזושהי נקודת תורפה שאתה עולה לחוף בפעם הראשונה, אתה נחשף, אתה יוצא מהאזור החשאי לחוף עצמו, ומקבלים אישור בעצם להתחיל תנועה. 118, אתה יש לך את התמונה שלי טובה עכשיו, נכון? הוא דיווחי עצור ואחרים עליך. 118. הייתי קלח חוד. קלח חוד הולך בחוד, הוא אחראי על כל סימון המסלול, ההגעה אל היעד, הניווט תוך כדי. אני מסתכל אחורה, נגנב מכמות הכוח שיש מאחוריי. עד שאתה לא בחוף ולא רואה את כל הדמויות השחורות מאחוריך, אתה לא מאמין איזה כוח הגעת לשם. אתה יודע שכולם תלויים בך כדי להגיע למטרה. זה מלחיץ. מתחילים את ההליכה כשרטובים? שאלה טובה. ברור. זה כל הקטע. זה לא מזיז לך, אתה מוכן. אתה עם ציוד מתאים לזה. אנחנו יודעים להילחם רטובים. אנחנו נלחמים רטובים. מתחילים בתנועה בהתגנבות. עוברים בדרך מוצבים של צבא דרום לבנון, שאנחנו במגמת הימנעות מהם, מכיוון שהם לא האויב שלנו במבצע הזה. והמשימה היא כרגע להגיע בשקט ליעד. בשלב מסוים אנחנו צריכים להיכנס לפרדס, שהפרדס הזה מוביל אותנו לפאתים של השכונה. הפרדס הזה הוא פרדס לא מטופל, אין בו מרעולים, עצים מאוד מאוד סבוכים. לילה בלי ירח, לא רואים כלום בתוך הסבך. תנועה נהיית מאוד מאוד איטית, וצריכים לזכור שאנחנו גם הרבה לוחמים שהולכים בטור אחד, ולוקח זמן. במקום של... אנחנו צריכים לבצע את המבצע הזה ולחזור גם בחושך. לא רוצים להיכנס ליום. ואנחנו מתחילים לאבד שם זמן יקר, אני זוכר שמתחיל להיות לחץ בקשר. חבר'ה, תעבדו מהר, אנחנו באיחור של זמנים. גרשוני מפרטה.
רות, תשמע היטב. גרשוני, אני מבין שאתם כולכם ביחד? חיובי. להידחף קדימה. רות, קיבלתי. בגלל שלא היה זמן הכנות, בין היתר לא בוצע פענוח או מעבר על הצירים כפי שאנחנו מבצעים בדרך כלל, ואף אחד לא יעריך שהתנועה בפרדסים תשפיע באופן דרמטי על היכולת שלנו להתקדם. אני כבר מתחיל להיות מוטרד מהיכולת של המבצע להתכנס. לבסוף מגיעים לפאתים של הפרדס, שזה מבחינתנו נקודת פיצול. אנחנו מפצלים שתי כוחות לפי תכנון, כוח אחד של סגירה על השכונה וכוח אחר שהוא בעצם נקודת הטיפול הרפואי. אנחנו מגיעים לנקודת תצפית האחרונה לפני כניסה לשטח הבנוי. אני כקלח עוד מחזיק אמצעי ראיית לילה, מדויק. אני סורק את הטווח בערך עד 300 מטר, ממה שאני רואה. רחוב גדול, ממש. אנחנו בתצפית של מפרדס לרחוב, לשדרת בניינים. זה ברמת אביב ג', שיכון למד, כלומר זה לא איזה תא שטח כפרי מבודד, אלא זה בניינים צפופים. בוא נגיד שהסבירות לנוע בהם ככוח קרבי, בלי שיבחנו בנו, הוא מאוד מוגבל. יש פחד, אתה לא מכיר את השטח, אתה כל הזמן חושב מאיפה תבוא התקלות. אתה מרגיש נורא חשוף, ואתה אומר כאילו, אני בין בניינים, אני הולך חשוף. אנחנו הולכים בעיר שהיא מוארת. אני זוכר את הפחד שהיה לנו כבר בנקודה הזו, כי עכשיו אנחנו כבר ממש מתחת למבנים. אתה יודע שפה זה מימד ההתגנבות והשקט, הוא שיגרום למבצע להצליח או לא. מגיעים בעצם ליעד, למבנה שתכננו להגיע אליו, נפרסים מסביבו, ובעצם כאן מגיע השלב של הפריצה. תכננו את המבצע, שהמקום הראשון שאנחנו הולכים אליו הוא בית מסוים, ששם הערכנו שהאובייקט יהיה. הדבר הראשון שרצינו לעשות זה לשלול או לאושש את זה שהוא אכן נמצא שם, ואז גילינו שהוא לא שם. אתם מגיעים לבית הראשון, ואז אתם מגלים שזה לא הבית שאליו כיוונתם. אנחנו נותנים תמונת מודיעין, חשבנו שהיא מדויקת. תוך כדי תנועה התאפשר לנו לתת מודיעין מדויק יותר. בהתחלה אמרו לנו בניין, ואז הבינו זה לא הבניין הנכון. אז תמיד אתה גם מוכן לאלתר, זה חלק מהעניין. אנחנו מקבלים שינוי במיקום הבית. הבית הוא אמור להיות הבית הקרוב לפרדס, ואנחנו מבינים שהבית הוא הבית הכי רחוק בתוך השכונה, שמה שמסבך טיפה גורם לנו להתגנבות להיות יותר מורכבת. היה איזו נקודה שם שבכלל דיברו על לבטא את המבצע, זאת אומרת, הגענו כבר לזמן אחרון. התחיל שם דיון אם מבצעים או לא. אוטומטית זה מביא לך את המחשבות שהנה יכול להיות שחוזרים עוד פעם לבסיס. מפקד היחידה שאל אותי מה אני חושב, מה אני ממליץ. התחושה שלי הייתה שאנחנו יכולים להגיע למצב שאנחנו נדע לבודד את השטח בו נמצא האובייקט לרמת הדירה, ואני המלצתי שאני חושב שאנחנו צריכים להמשיך. היינו כבר בזמנים אחרונים. אני מודה שלי לא הייתה דילמה, אמרתי לו, ברגע זה תמשיך לעשות את המבצע.
עכשיו אנחנו לא יודעים איפה האובייקט, אנחנו יודעים שהוא בתוך השכונה ואנחנו לא יודעים איפה הוא, ואנחנו צריכים להתחיל להסתובב בתוך רמת אביב ג' ולקוות שאנחנו נגיע אליו לפני שבכלל ניחשף ונצטרך עכשיו להתחיל לנהל קרב או אליו או... באופן מעורר השתאות אפילו, הכוח מצליח לבודד דירה. דירה ספציפית שאנחנו יודעים בוודאות שזה היעד שלה. עושים את כל הכוחות ההיקפיים שסוגרים על האזור, על מנת לבודד את האירוע מכל מיני מחבלים או כוחות אויב שיכולים להגיע מכל מיני מקומות ולתת לכוח המרכזי לעבוד בשקט בלי להתעסק באיומים מהפריפריה. ברגע שאנחנו מקבלים שהמשימה הזאת בוצעה וכל האזור סגור מבחינתנו, אנחנו עולים ומתגנבים לתוך הבית. מתחילים לבצע בעצם התגנבות בתוך הגיר המדרגות. ממש פילים בתוך חנות חרסינה. גם ציוד גדול, מאוד כבדים, רטובים, נסים לעלות כמעט על קצות האצבעות במדרגות. דופק מאוד מואס, כי לפעמים אתה אומר, בוא'נה, אני אשכרה פה. הצוות שלי בעצם נכנס למבנה, אני מטפס במדרגות שם, ואנחנו מגיעים בעצם לדירה שתכננו. אנחנו עומדים על דלת, אנחנו מקובצים שם כבר כמעט צוות שלם. השקט שצריך להיות שם הוא היסטרי, אתה גם בלחץ שלא יתעורר שום דבר. ואתה אומר, רגע, מה יקרה עכשיו שנפרוץ את הדלת? זה תהיה פריצה שקטה, זה תהיה פריצה רועשת. הבאנו דברים לעשות את זה בשקט, ואתה עדיין, כל דלת נפתחת אחרת. ובבזיק אחד בא מפקד הצוות ואומר למם, תבדוק אם הדלת נפתחת. והוא עושה ככה והדלת נפתחת. ממש ככה חורקת, ממש כמו בסרטים, חורקת ככה ונפתחת לי הרווחה. החוד עומד על הדלת, אני עומד קצת מעל בשביל להסתכל, ואנחנו רואים מסדרון עם 3 אפודים בכניסה. מסודר מאוד יפה, אפודים עם נשקים, כאילו מה שקורה בדירה הזאת זה דירת הכנה למבצע, מוכנות גבוהה, לאם עכשיו מגיעים לשם כוחות, יוצאים מהדירה הזאת אנשים עם אפודים ונשקים והולכים להילחם. ושאתה רואה את זה באותו רגע, זהו. אתה מאוד ברור לך מכאן והלאה מה הולך לקרות. אנחנו מהירים, היה לנו פנסים על הנשקים. מסיטים מעט את הקנים שמאלה, ורואים בן אדם שוכב על ספה בסלון, מונח על הספה, נשק ליד הראש שלו. ברגע שראינו את הנשק ואת הבן אדם שוכב, הבנו שאין כל כך ברירות. חייבים לחתור למגע עם... שלב שאנחנו מורגלים לו בשייטת, יש שינוי מאוד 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 מהיר. לעשות מבצע שאנחנו עכשיו בשושו בושו והתגנבות לפעל בעצם, שרואה את זה אני נותן ישר גם בקשר וגם לקוח נותן פעל. אנחנו נכנסים פנימה, אני מוביל ובעצם אני שולח את ואת מי לבחור שישן על הספה. אני נתפס על הפינה בעצם להמשך המסדרון. נכנסנו לתוך החדר, מם ואני, הורדנו את הבן אדם לרצפה, קפטנו אותו. בן אדם ענק
שאנחנו מפילים אותו לרצפה, עם שקט מופתי אני לא יכול לתאר את השוק שהוא בכלל היה נמצא בו באותו רגע. זה מכלום לרצפה, לכפיתה, להיאבקות מאוד קטנה בתהליך הזה. מבחינתנו צריכים ממש מהר לנטרל אותו. הנגביסט שלנו, נגביסט חוד, בחור מאוד גדול וחזק. מפתיע אותו בזמן השינה, ככה עם ברך לפנים, תופס אותו, ובזמן שהוא מתעורר לתוך הסיוט של החיים שלו, הוא דופק איזו צרחה או צעקה, ומהצרחה שלו יש בעצם מחבל שמציץ אלינו, וברגע שהוא מציץ אלינו, המפקד צועק לו וואקף. מסוף המסדרון מציץ בחור מתוך הדלת. בשלב הזה אני קורא לו בערבית לעצור ולהגיע אליי, והוא בתגובה טורק את הדלת ורץ פנימה. אני יורה 3 כדורים על הדלת, ירי מבוקר על הדלת כדי למנוע ממנו לצאת ממנה. זה יכול להיות לזרוק רימון, זה יכול להיות להוציא נשק, ובאמת כמו שצפוי, הדבר הבא זה צרור בתוך הדירה. אנחנו חוטפים צרור לתוך הסלון, מפלח את כל הדירה ככה כמה שניות טובות של ירי עלינו. אנחנו עוברים למוד התקפי של לחימה, מחזירים ירי ומתחיל בעצם קרב בתוך הדירה. הדירה התעוררה. ירי עוצמתי מחדרים לכיווננו, יציאה של מחבלים לכיוון, קרב פנים אל פנים בין חדרים, למעט המחבל שהיה בסלון, עוד 3 מחבלים בתוך הדירה, המון ירי. הייתי צריך לחפות כל הזמן. ביחס לכל מי שהיה בחדר, אני חושב שאני יורה המון, אבל אני יורה המון גם כדי להגן וגם נלחם תוך כדי. אני מבין שהמחבל נמצא במקום מאוד בעייתי, הוא בתוך החדר, הוא שולט במסדרון באש, והוא שולט בפתח של החדר שהם נמצאים בו, שולט בצורה טובה באש, ובעצם נוצר איזה מצב של קיפאון כזה, שאף אחד לא יכול לזוז מהמקום, הוא יורה, הם יורים, והסיטואציה הזאת בלבנון, בזמן מלחמה, במקום הספציפי שהיינו, לא יכולה להימשך מבחינתי בצורה כזאת. אני אומר לאחד הלוחמים לזרוק רימון לכיוון הדלת. הלוחם קצת מתמהמה עם הרימון, אני מוציא רימון, זורק אותה. במסדרון יש פתח של מטבח. הרימון פוגע במשקוף וחוזר קצת אחורה. אני צועק רימון. רימון! אני מסתכל על זה ככה כמה שניות, אנחנו לוקחים אחורה לזיג וזה מתפוצץ ממש קרוב לכוח. זה מתפוצץ ומעיף את כולנו ככה כמו בסרטים, אנחנו עפים על הספה, על המחבל שתפסנו וצלצולים באוזניים. אחד הלוחמים שהיה קרוב לרימון, פחדתי הרימון מתפוצץ פחות או יותר תחת לרגליים שלנו. אני בעצם מוצא את עצמי עכשיו במרכז החדר, עם הגב להתרחשות, כי בעצם עפתי מההדף, והדבר הבא שבעצם קורה זה עוד צרור בדירה. כחלק מהצרור הזה אני פתאום מרגיש מכה מאוד חזקה בגב שלי, וזרם בחצי גוף. אני לא מבין מה זה, אני מבין שזה משהו, אני מרגיש משהו בריאות וביד. שחר צועק משהו, ואני לא כל כך מבין מה הוא צועק, ומתחילים ליפול לך הסימונים.
מפקד צוות שלך נפצע, זה משהו, זה עניין. מפקד צוות שלך נפצע, זה קשה להתמודד עם זה. ובעצם אני מחליף אותו על הפינה הזאת של החדר. בשלב הזה, הדירה נהייתה נורא רועשת. שני המחבלים האחרים שנלחמים איתנו מבצעים ירי גם אלינו וגם מנסים לברוח דרך החלון, מבצעים ירי החוצה. אני נמצא בכוח שמאבטח לטובת הכוח שעובד בתוך הבניין. אחד המחבלים מנסה לברוח מהדירה. יש איזה דילי קטן שהכוח מוודא שזה באמת מחבל לפני שהוא יורה. בשלב הזה, אותו מחבל כנראה גם בשנייה הזאת מזהה את הכוח ומוציא צרור. מהצרור הזה אני נפגע, חוטף שני כדורים, עוד רסיסים, שני כדורים בראש ועוד רסיסים בגוף. זה מתחיל ממש סלואו מושן מאוד מאוד, הכל נהיה איטי, שחור. עין שמאל שלי לא רואה, כל הפה שלי מרוסק, הלשון קרועה, כל צד שמאל שלי מרוסק לגמרי. ואני כנראה נחנק גם מהעיבוד דם, ונפלתי, נשכבתי, מנסה לשחרר מעצמי דברים בשביל לקבל אוויר וחמצן. זהו, מבחינתי שם איפשהו המשחק שלי נגמר. איציק הוא חבר, הוא מילואימניק. והוא לא היה חייב להיות שם. כלומר, כשראיתי אותו בצהריים, שאלתי אותו מה אתה עושה פה, זה לא לגילך. וכשראיתי אותו עם פגיעת ראש, היו לי, אני חושב שאולי פעם היחידה ככה שחשבתי מחשבות מחוץ למבצע, וחששתי מאוד לחייו, חשבתי על זה שעוד אין לו ילדים. אני מכיר טוב את אשתו. ידעתי שעם פציעת ראש, איפה שהיינו, אין הרבה מה לעשות. אני מבין תוך כדי שיש עוד פצועים, אבל אין לי מושג כאילו מה קורה. אני מבחינתי על זיג, אני נלחם, אני יורה המון. תוך כדי הלחימה, אחד המחבלים עבר למטבח וירה מהמטבח. בשלב הזה, ד' זורק רימון למטבח. הרימון הזה מתפוצץ במטבח ומפוצץ את המטבח ביחד איתו. הדירה עולה באש, כל החדר הזה העלה שחור, והתחיל להיות ממש עשן שחור בחלק העליון של החדר. בלון גז מתחיל לעלות שם באש, קשה לנשום ומשתעלים. אני מבין שאנחנו צריכים לפנות את עצמנו משם מהר, מפני מילת פינוי לכוח. אנחנו מתחילים בהתפנות מאובטחת החוצה, שכל פעם יש ירי להמשך המסדרון, ובעצם דילגים החוצה. ואני גם יש לי את ההרגשה האישית שלי שמשהו לא בסדר, משהו בחזה לא בסדר. אני נשאר על הזיג, אני לא עוזב אותו, עד שכל הכוח לא יוצא מהחדר. ושחר מתפנה, והחברים שלי מהצוות מפנים, ואני וד' נשארים אחרונים שם. מושך את המחבל ששרוע על גרם המדרגות. הוא מושך אותו, והוא אומר לי, בוא תעזור לי לקחת אותו, אנחנו צריכים להביא אותו איתנו. ואני אומר לו, מה, אתה גנוב? הוא כבר מת. אני רואה בגרם המדרגות ומגיע מתחת למבנה. עכשיו, בשלב הזה, כל השכונה מתעוררת. רימונים נזרקים מחלונות, מטענים נזרקים מחלונות, ירי, פיצוצים, כאוס. ואני גם מתחיל להבין שאני בבעיה. אני מתחיל להרגיש שאני נושם בועות. אני יודע, תיארתי את זה כמו נשימה של נרגילה. אתה לוקח אוויר ואתה שומע בועות.
אנחנו יוצאים לתופת הזאת, כולנו ככה מתחת לעמודים האלה של הבניין. יש לי 2 פצועים קשה על אלונקה, זה פחות 8 לוחמים שצריכים לסחוב את זה שיכולים להילחם, ואנחנו כמה לוחמים עם פגיעות של רסיסים מהרימון, וגם אני רואה שהיד שלי חטפה, זאת אומרת קשה לי לתפוס את הנשק, וכל האמרל שלי עם רסיסים, האמרל שלי לא עובד, וכל זה בעצם תחת אש ולחץ. אני מסתכל על לוחם שאומר לי, יש לנו הצצות מהחלון, אומר, תהיה על, יש לך איום, תירה. ואיך שאני אומר את זה, נוחת ביני לבינו צ'ימידן. אני זוכר שאנחנו ככה מסתכלים אחד על השני עם איזה פאוז של שנייה, ויש בצ'ימידן הזה ככה נפץ. הוא התפוצץ ממש קרוב אלינו. הספקנו ללכת מאחורי מחסה. אני שומע ירי מטורף, אני שומע ירי אוטומטי, אני רואה ירי מחלונות, מבניינים. אנחנו מסתתרים, אני רואה את הצוותים מפוזרים, ואז שמעתי שחבר שלנו במילואים נפצע. אני בהתחלה שוכב על האלונקה, על הבטן, ופשוט נכנע כי כל האלונקה מלאה בדם. אני מחפש לי את המקום שאני יכול להניח את הראש, והפה טיפה נמצא אזור שהוא לא מוצף בדם, ואני אוכל להמשיך לנשום שם. אתה מפחד? לא זוכר פחד, לא היה לי את לא יודע, לא היה לי זמן לחשוב על זה. אני צריך לנסות באמת לעשות הכל על מנת בגדול לא להפריע. אנחנו בלב השכונה. כל בחור שעובר פה עם גופייה וקלש נותן צרור ויכול לפגוע בנו. אנחנו בזמנים אחרונים גם, מבחינת האור. אני מרגיש שלב לא בטוח של בואו, אנחנו צריכים לצאת מפה. היו לנו 2 דפאות, 2 דרכי פעולה לפינוי. הדפה המובילה הייתה להתפנות דרך הים, בדרך שבאנו איתה. אבל מאחר והיו לנו את הפצועים, הבנו שאנחנו רוצים להתפנות. אנחנו נכנסים לתוך פרדס כדי להיעלם. אבל אתה נעלם ויש עוד הרבה רעש מאחורה. זכרנו עם אלונקות, עם אנשים שכואב להם. הם במצב מאוד קשה, כמות הדם שאתה רואה היא ענקית. מה שקורה באלונקה, שגוררים אותה על הרצפה, אז היא נסגרת לך. אני מגיע למצב שהאלונקה ננעלת לי סוג על הראש, ועוד פעם קולט שיש איזה כנראה עצירה כלשהי, חצי יורד, מושך את הדבר הזה וחוזר לפינה השקטה, להמשיך לדמם שם בשקט, לא להפריע לאף אחד. אנחנו זוחלים, ואנחנו קושרים אותו והוא נופל על הצד. יראו לו כדור בפנים, ועם כל זה הוא בתפקוד של, מבחינתו הוא נלחם להישאר על האלונקה. להעביר את האלונקה לככה. והוא המשימה שלו, להישאר על האלונקה, עם הכאבים, עם הכל. החיילים שתיארו את החלק הזה בפרדס, הם כל הזמן אמרו ברגר התותח. שקרנים, דבר ראשון. סתם. לא, האמת אתה מבין שיש שם לחימה, אתה מבין שקורה משהו, אתה מבין שנפצעת, אתה מבין שיש התרחשות. מבחינתי זה עד היום תמיד מלחמה עם עצמך, אם עשית מספיק, אם לא היית יכול לעשות יותר, אם לא הפרעת, אם לא זה... משהו תמיד יושב לך בראש, כאילו... לא יודע, יש כאבים מאוד קשים כי הצלעות שבורות, כל פעם שיש תנועה של האלונקה. יש עוד זמן עד שאני הולך להגיע לרופא. אני חושב לעצמי אם אני צריך כאן לתפוס את הבחור שלידי ולומר מילים אחרונות, כי אני לא יודע כאילו אם אני הולך לצאת מזה.
אנחנו סחבנו את האלונקות, את האלונקה של ברגר ואת האלונקה של רבינס. אני מרגיש שאני צולע, היה גם שלב שבאתי לאחד החבר'ה שלי, אמרתי לו, תעיף לי שנייה מבט ברגל, כאילו מה קורה שם, זה מים, זה דם, מה זה? ואז הוא אומר לי, תשמע, אין לי מושג מה זה. אתה לא מרגיש כאב, כאילו, אתה מרגיש שמשהו לא בסדר, אתה רץ, ואתה רואה שאתה קשה לך לרוץ, אבל אתה לא מרגיש כאבים בשלב הזה. כמעט כל מי שהיה מתחת לאלונקה נקע קרסול, והם המשיכו לסחול ולסחוב אלונקות ולפנות את החברים שלהם שהם נפצעו יותר קשה, ולא ציצו ולא אמרו. זה היה נוראי. למרות שהיה פה מרוץ נגד הזמן בשביל להספיק להתפנות משם לפני האור ראשון, והיה ברור לנו שאנחנו עוצרים ומבצעים את הפרוצדורות הרפואיות שמצילות חיים בשטח. וידענו שבדרך לחזרה לחוף יש קרחת בתוך הפרדס שתאפשר לנו גם להיות יחסית מבודדים וגם בסוף לעשות את הטיפול בפצועים. היו צריכים לעבור כברת דרך כדי להגיע אלינו, לחוליה הרפואית. ואנחנו מתכוננים להגעה של הפצועים, שלקחה יותר מדי זמן. זה נראה נצח, אבל זה אולי היה 100 מטר או 200 מטר בתוך פרדס. עד לנקודה שהתחילו לטפל בה בפצועים. כשאנחנו הגענו לנקודה הייתה מאוד מסודרת. הצוותים נפרסו בחיפוי. שם היה חשש מאוד גדול. אם כולם יבואו עכשיו מהעיר, ופשוט ירססו את המטע, יש סיכוי שכדורים טועים יגיעו גם אלינו. מצד שני, תמיר צועק, חייבים להציל אותם. התפקיד שלי זה טיפול בחברים שלי שככל הנראה לא ישרדו אם הם לא מקבלים את הטיפול הזה. השכבנו את רבינס ואת ברגר על הקרקע והתחלנו לעבור עליהם. כשיש סביבה עמולה, אש. אנחנו אחרי זמנים אחרונים. מתה לעוף משם. אנחנו עדיין באזור מאוים, תחת אש, מסוקים יורים, מפנים נתיב. היינו בתנועה מאוד מהירה על החוף, וממש מחכים לנו ככה בדמדומים שני מסוקים. אני רואה אותם יוצאים מהזבח לקו החוף. יצא לי לראות לא מעט כוחות דרך המערכות תצפית של המסוק, וראית שהם מתקדמים מאוד מהר, וראית גם שהם הרבה אנשים. אתם רואים את כולם כדבוקה על החוף? אותה, אני מזהה אותך, יפה מאוד. מבדיל מקוטש, אני נכנס הרבה מזרחה לכם. לכיוונך, על פי בקשתך צפונה. צריך להגיע למסוקים, צריך להגיע מהר, כי גם יש עניין של אור יום תכף. עברה הודעה שאנחנו בזמנים אחרונים, זאת אומרת, תנו גז, תתחילו לרוץ, היה ממש ריצה. אנחנו מנסים לתזמן את זה ככה שהכוח ואנחנו נגיע בדיוק באותו הזמן למנחת. מבקשים מהמסוקי קרב שישלחו לנו דיסקוטק, זאת אומרת שיסמנו לנו את המשטח. אם אתה יכול לשים לי דיסקוטק, אני אשמח. רגע שאני אראה אותם, אני אצם לך. יש לכם דיסקוטק? אתם רואים את הדיסקוטק? חיובי, חיובי. אנחנו מקבלים אישור כניסה כשהכוח בעצם כבר מגיע למנחת. ועכשיו מתרכזים בעבודה מאוד מאוד טכנית של נחיתה. 50 רגע. קשר, נראה נקי. 45, 40. קשר, 30. יורד, קשר. 25. קשר, 15. נוגע. עומדים על החוף שני המסוקים ענקיים, יסעורים. אני סוחב איתי פצועים והולך לכיוון המסוק. פתאום שומעים דיווח בקשר, רכב מגיע לכיוונכם. שמענו מכוניות מאחורינו, העברנו את זה לחיל אוויר. אתה נותן להם אש חופשית, שכל מי שבא אליך יורידו גם את הרכבים וגם את הנגמ"ש שהגיע. אתה רשאי, כל רכב שמגיע מציר טבת, ולסגור את
בשלב הזה פוגע טיל 200 מטר מאיתנו, פוצץ איזה רכב, שמאוד מפתיע אותנו, אתה מרגיש את כל המסוק מתנדנד. מתקשרים עם גרשוני, שהוא חבר מהבית. זה אחד האנשים הכי קרי רוח שאני מכיר בחיי, והוא מדבר כאילו יושב איתך על שפת הים פה בתל אביב, והבנתי שאנחנו בידיים טובות, כי אנחנו תלויים מאוד אחד בשני. צריך לזכור, כוח מאוד גדול יחסית. הסיפור של פינוי מוסק הוא לא משהו שתורגל, הוא לא משהו שדובר. ולכן מתחיל שלב שאנחנו צריכים להתארגן, כמה אנשים עולים למסוק הראשון, כמה עולים למסוק השני, איפה יהיו הפצועים, והדבר הזה לוקח זמן. האם אני רשאי להיכנס? כולם הגיעו לקוויבק אחד? תמשיך כניסה, המוקד הראשון שאתה רואה לפניך זה המוקד הצפוני, כלומר הפצועים. צפוני, פצועים, דרומי, פינוי רגיל, מוכנות, תוך 3 קטנות. רשאים להיכנס. שוני, אנחנו נכנסים ביחד. קיבלת? רות, כולם נכנסים ביחד. כולם רצים לתוך המסוק, מסדרים את האלונקות כדי שהחובשים והרופאים יוכלו לטפל בהם, ופשוט נזרקים על הרצפה רגע לשחרר את עצמנו. היינו 10 לוחמים, יושבים אפילו אחד על השני, ולפני שמסוק ממריא, צריך לספור את הכוח, לדעת שכל הכוח נמצא. אלסקה תאוצה, כמה אצלכם? כמה יש לכם? כמה נפים? מטוס צפוני, עמוד! גרשוני, אתה יודע להפריד כמויות בין הכלים? תגיד לי רק כמה צריכים להגיע בכל כלי. אין ברדק, כמו שיש רק במלחמה. תתארי לעצמך ככה פצועים שכאילו על אלונקות, על הרצפה, ומלא לוחמים עליהם, ואנחנו... אנחנו לוקחים את הציוד של הפצועים שלנו איתנו. אנחנו מסתכלים על זה, והכמות דם שנמצאת היא הזויה. אנחנו קודם כל מנקים את עצמנו, נשטפים, הולכים לעשן סיגריה אחרי מבצע. קוראים לנו לתחקיר ראשוני אצל מפקד היחידה. זה היה אפילו אירוע כזה קצת מרגש כזה. כאילו, המפקדים שמסתכלים לך בעיניים, והם גם היו בפעילויות, כי אתה יודע, מרגישים את זה, אז יש הבעת הערכה מאוד גדולה, מבלי להגיד אפילו, אבל אתה רואה ואתה מרגיש, והחיבוקים והציונים האלה של... הייתם פשוט אדירים. ומתחיל שלב תחקיר. מתי אתה מגלה שהאיש בעצם הגעתם לביתו, זה לא היעד המקורי? איפשהו אחרי התחקיר, אני מבין שעולים שאלות האם זה היה הבן אדם או לא היה הבן אדם שלשמו אליו הגענו, ואני מתחיל להבין שזה לא היה הבן אדם. מי זה היה? מישהו מהחוליה. לא הגענו לבן אדם, נכון? הגענו לדירה של מאבטחים. זה היה 4 חבר'ה פעילים שבדיעבד אני מכיר שזה היה חבר'ה שהמאבטחים שלו, הוא פשוט לא היה שם. הוא היה בדירה מעלינו, זאת אומרת בדירה בקומה 3. שזה פספוס מודיעיני. אני לא נכנס למודיעין ולא עניין לי. אני עובד עם מה שנותנים לי. בסוף, בעצם, בשורה התחתונה, זה לא היה מחבל שהוגדר כיעד. נכון, בשורה התחתונה צודקת. כשהגענו, כשהחבר'ה פתחו את הדלת, אז מה שהם תיארו זה שהם ראו מישהו שוכב על ספה, הרגליים שלו בצבצו מחוץ לספה, אז הוא כבר גבוה, היה לו שפם, כלומר, נוצר מצב שכל הפרמטרים שאיתם יצאנו למבצע כדי לזהות את המחבל, התממשו. זה שזה בסוף לא היה הוא, זה בשפזל. כלומר, אם אני מנסה לחשוב, האם היה משהו שהיינו יכולים לעשות אחרת, לא. אז המבצע הזה הוא הצלחה או כישלון? חד משמעי הצלחה מבחינתי. האיש לא היה המטרה. כל אחד משלושת האנשים שנהרגו בדירה, גם עליו היינו יוצאים לאותו מבצע. המטרה הייתה לעצור את ירי הרקטות.
והיחידה הזאת לא ירתה רקטות עד סוף המלחמה. אני גם חושב שיש אפקט נוסף לסוג כזה של מבצעים במלחמה. לתחושת הנרדפות, לאי הביטחון, לדפוק להם על הדלת, במרכאות, להיכנס אליהם לצפה, להוציא אותם, להרוג את רוב המטה של אותה יחידה, ולחזור הביתה. מבחינתי זה בדיוק סוג המבצעים שמערערים שיווי משקל של צד שני במלחמה. חיזבאללה מבין שהוא פגיע בכל מקום. זאת המשימה של היחידות המיוחדות, להגיע למרכזי העצבים שלו גם שהוא לא מוכן, לשבור את ההיגיון שלו, לבוא ולשבור את התפיסות שלו. אני לא אגיד לך שאין איזשהו זיז של החמצה. את המשימה להרוג או להביא את אותו מפקד, לא הצלחנו. אבל בתחושה שלי לפחות, את מטרת המבצע, השגנו אותה בצורה ממש ממש טובה. למנוע את הירי לחדרה ולחיפה של טילים בינוני טווח. בעיניי זה מבצע הירואי. אני כבר שנים לוחם ומפקד ועשיתי מבצעים לא פחות מורכבים ומסוכנים, ועדיין אני מבין שעשינו משהו אדיר פי 1000, נועז פי 1000, מורכב פי 1000, ותחושת גאווה אדירה. תאר לי את הכניסה הביתה. הביתה לאמא. לאמא? וואה. אמא שלי רצה אליי, מחבקת אותי, חיבוק כזה של... בוא אליי. בוא תשתחרר רגע. אני היום יותר רגיש ממה שהייתי בעבר. אני אומר לאמא, אני אוהב אותך. אני פשוט יכול להגיד שנורא נורא רציתי לחזור הביתה, לקבל את החיבוק הזה מאמא, להתפנק עליו מעט כזה. ובלילה הזה התחקיר מתפרסם בטלוויזיה. אני קצת מופתע שהוא מתפרסם כל כך מהר. מה שקרה אתמול, צה"ל פועל בפעולת עומק על ידי יחידה מיוחדת שנכנסת כל כך עמוק לתוך צור, בפעולה כל כך מסובכת ומסוכנת.